אוקיי, סור לקיר האבדון של הטוויטר, לירן לוי, כתבנו האהוב. Okay. בג"ץ דחה את עתירתה של משפחת סלומון מחלמיש שדרשו להרוס את מבנה בית המחבל, ולא רק את הקומה הראשונה שבה התגורר. זוכרים שזה החלאה שתפך מבנה משפחת סלומון? בואו נדבר קצת על צדק במערכת המשפט הישראלית. פליישמן. אני, זה לא, אין פה מה להתפלא. אתה הכי מתעצבן מזה, אמרתי, אני אתחיל איתך לישון. לא, אני אגיד לך ממה אני מתעצבן, אני הרבה פחות כועס על בתים, אני הרבה יותר כועס על מעשים של אנשים, והאנשים האלה ידעו על הרצח הממשמש ובא, ואותה מערכת שפיטה ששלחה חייל ישראלי, התאמרה בו, זיימה את ההליך המשפטי שלו, רק כי הוא רק מחבל, שפטה אותם לעונשים של עד 8 חודשים, זה עונשים הזויים. אגב, אני אתמול שמעתי גם במקרה, אבל באופן כללי, אחת הטענות אומרת, אבל היהודים לא היו עושים כלום, אני לא יודע את הסטטיסטיקה, אבל אני חושב שכרגע, as we speak, ועוד אנחנו מדברים לצופנו היהודים. אתה יכול להגיד את זה גם בצרפתית? שרשז לפם. אז יש כמה עשרות יהודים. שרשז לפם. אני בריטי, אני לא צרפתים, אוקיי? בסדר? אתה רוצה. אבל יש כמה עשרות לדעתי יהודים, חלקם אפילו קטינים לדעתי, שאותה מערכת משפט מרחיקה אותם מביתם, מהמשפחות שלהם, מהמקומות שהם גרים בהם ומקומות העבודה שלהם, לא על סמך מה, שהם ידעו שהולך להיות רצח ולא, אלא על סמך איזה דעה של הרכז שבק שצריך לשכנע איזה פרקליט. כן, שימון, חלק מנימוקי השופטים הייתה שזו החלטת מפקד, ובג"ץ לא מצא לנכון להתערב בהחלטת מפקד. תראי, בן גביר דיבר מקודם על הר הבית, אני רוצה לדבר על בית אחר. תראו, כאשר מתנחלים חרגו במטר בנתיב האבות בבנייה, איך אתם תמיד סוטים מהנושא? בג"ץ, יש לי פה שניים שעונים לזה. אפשר לדבר, תתני לי, בבקשה, אולי בסוף תביני גם. אתה אף פעם לא אוהב את ההשוואות האלה, אבל הן נכונות. כי כאשר בג"ץ נאבק להרוס בתים של אחרים עד המטר האחרון, להשמיד את כל הבתים, ולמחבלים מתועבים הוא משאיר את הבתים עומדים, אני מבין מה מוטי יוגב אומר, שבג"ץ פוגע בהרתעה של ישראל, ומעודד בצורה עקיפה את מעשה הרצח הבא. מה לא מובן בזה? הרסו את הבית של המחבל. בניגוד ליהודים שאני גר פה, ואמא שלי גרה שנייה, 4 קילומטר ממני, כן. אז ערבים גרים פה, האמא, פה אבא, פה הסבתא. אתה רוצה להרוס את הכל? זה מהצד הזה, אז לא מתאבים, אבל דבר אחד צריך לזכור, את הטרגדיה כאן, שההרכב שנתן את ההחלטה הזאת, זה הרכב שנחשב שופטים שהם לא מהצד, שופט סולברג, השופט אלרון, זה עצוב מאוד, אנחנו צריכים שופטים אמיצים. רק מראה כמה משמעות למה שהילד שקד. אני אסכם את האייטם הזה, הפאנל הזה הוא ככל הנראה ימני, וחבריו לא כל כך משתגעים על בג"ץ.